כנס יפו, שני אורחים כאן באולפן, אברהים אבו שינדי. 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 כן. אוקיי, תודה. שינדי על... זה נדיב, אתה יודע. אוקיי, שינדי זה נדיב. אבו של הנדיבים. אוקיי. תושב יפו, ולצידו פרופסור יצחק וייסמן, שלום גם לך, ואנחנו... ערב טוב. אני רוצה להתחיל איתך, למה כנס יפו נערך כאן בכנסת היום, ממש בשעה הזאת, במקביל לשידור שלנו? כי כנס יפו התחיל ביפו, הרעיון בכנס יפו, כמו כנס קיסריה, כנס יפו מתייחס לנושא של זכויות קולקטיביות של האוכלוסייה הערבית ויחסי יהודים ערבים בתוך מדינת ישראל. ונערך כל שנה ביפו, כאשר השנה... אבל באתם לכנסת לצעוק על משהו, נכון? כן, באנו לכנסת לצעוק על כמה דברים. א', על הנושא של השיח הציבורי, שהוא שיח מאוד מתלהם, כאשר אנחנו לקחנו שלושה חלקים, שלוש צלעות שמתייחסות לשיח הציבורי. אחד זה תקשורת, כמובן שאנחנו נמצאים כאן, שניים זה הכנסת וחברי הכנסת, ושלוש זה אקדמיה שבאה להתייחס לנושא. שהשיח הציבורי מוביל למה? השיח הציבורי מוביל להתלהמות, השיח הציבורי מוביל לאנטגוניזם, השיח הציבורי מוביל לגזענות. ואני אתן כמה דוגמאות. א', אני אומר, כולנו אשמים. גם התקשורת, גם הכנסת וגם הכל, כי זה מייצג אותנו. תקשורת מייצג אותנו, כנסת מייצג אותנו ואקדמיה מייצג אותנו. ואני אתן דוגמה, בנושא של תקשורת, למשל, אנחנו רואים תוכניות, למשל, אני אתן דוגמה, תוכנית של אח הגדול, שאתה רואה, למשל, שבפריים טיים, אחד המעמדים אומר, "אני שונא ערבים, כמו שאני שונא סרטן." ומשדרים את זה. או שאנחנו רואים טוקבקיסטים שמדברים נגד האוכלוסייה הערבית. אני חושב שזה פשוט חמור. אני חושב שהתקשורת צריך להיות גם איזשהו מדד של חסימה לדברים האלה, מדד של משהו שהוא חינוכי. והביטוי לזה בשטח. אתה מסתובב בשטח, אתה רואה את האנשים, אתה רואה מפגשים של יהודים ערבים מסוגים שונים, בוא נקרא לזה כך. אני רואה מעט מאוד. כי למה? כי פעם הייתה יחידה לדמוקרטיה ודו-קיום במשרד החינוך, דיברנו במשרד החינוך, שמחקו אותה לגמרי, והיום אין את הדברים האלה. היום הכל נשען על ארגוני חברה אזרחית. היו פעם, לפני כ-10 שנים, כ-140 ארגונים, היום יש 70 ארגונים. כל הכספים זה תרומות, וזה מתמעט. אבל כשיש מפגש בין יהודים וערבים, יש שיפור יחסים. אני לא אומר הכל, אבל יש שיפור יחסים. אבל היום הרוב אין מפגש, ומה שנשאר זה החברי הכנסת, שמוציא את האצבע שלו בבוקר ומסתכל לאן נושב את הרוחות, ואז הוא באמת מתבטא בכיוון הזה, או התקשורת או האקדמיה שלא עוסק בזה מספיק. אני חושב שצריך לעסוק בזה יותר. פרופסור וייסמן, בוא נסתכל רגע על, על, ברשותך, על התמונה הכוללת. יהודים ערבים, התרחקות, הנה מדבר כאן ידידנו שיושב באולפן. איך זה מתבטא במספרים הכלליים? יש התרחקות במשך העשור האחרון. אנחנו רואים את זה כמעט בכל מדד, בכל פרמטר שישנו. אנחנו במרכז היהודי-ערבי, באוניברסיטת חיפה, עושים מחקרים, עושים כנסים, עושים פרויקטים, ובכל המקומות אנחנו רואים כמה יותר ויותר קשה לחבר בין ה... או לגשר בין היהודים והערבים. מה, יש התבצרו בעמדות? זה מה שקורה? אני אומר ככה, יש לנו קודם כל את הסקרים של העמדות שאנחנו מוצאים כל שנה. פרופסור סמי סמוכה עורך את זה. אנחנו רואים למשל שהיום, בכנס האחרון, 30% מהערבים הפלסטינים הכריזו שהם לא מכירים בזכות הקיום של מדינת ישראל. מצד היהודי, כמעט 70% אמרו שהם לא מוכנים להיכנס ליישוב ערבי. עכשיו אני מדבר על ערבים... להיכנס מה? להיכנס לבקר או להיכנס לגור בסביבה, לגור קרוב? לא, לא לגור, רק לעבור, רק לעבור, רק אולי לאכול חומוס במסעדה שקיימת. והמספרים האלה מאוד... למה? הם אומרים למה? זה מחקר עמדות, כן? למה זה קורה? זה כבר הסיבות, צריך ללכת עוד קדימה. ואני רוצה להגיד, כן, שאנחנו רואים, זה לא רק המספרים עצמם, אלא אנחנו רואים לאורך השנים איך יש הידרדרות משנה לשנה במספרים האלה. אוקיי, אנחנו יודעים למשל, בתקופת האינתיפאדה היה אפקט הפחד, אוקיי? יהודים פחדו, וגם ביפו, נכון? גם ביפו, אני יודע שמסעדות סבלו סבל נורא שם, כי אף יהודי לא בא בתקופה מסוימת. לא רק פחד, והיה גם עלונים של האנשה. בוא נעניש את האוכלוסייה הערבית, לא נלך יכול לצלם חומוס. נכון. וזה בדיוק הנושא. אני מכיר את הערבי דרך החומוס או הגפילטע פיש היהודי. אני חושב שצריך בכלל לעלות מהרמה הזו של הפולאי של הנימוסים ולכת לדברים אחרים. והיום אנחנו שונאים אחד את השני, אוהבים אחד את השני. אבל זה לא קורה היום, נכון? זאת אומרת, היום אתה מסתכל על יפו, אז אנשים באים ביפו לבלות. באים, הולכים למסעדות. אתה עובר שם על החוף המסעדות הערביות המפורסמות, אני לא רוצה לעשות כאן פרסומת, אתה יכול לעמוד בתור שעה וחצי, יהודים וערבים ביחד כדי להיכנס למסעדה. נכון, אבל ביפו המצב שונה, כי ביפו יש 55,000 תושבים, 35,000 תושבים יהודים ו-20,000 תושבים ערבים. היום הרוב ביפו הוא רוב יהודי, אז הוא שונה מערים אחרות, אבל זה גם השתנה. בשנת 2000 בכלל אנשים פחדו להגיע או רצו להניש אותנו. צריך לשנות את זה. צריך ללכת מהרמה הזו של חומוס גפיל טיפיש, כפי שאמרת, לנושאים של בוא נעלה, בוא נכיר אחד את השני יותר, בוא נכיר תרבות, בוא נכיר ערכים, בוא נראה איך אפשר לחיות ביחד. מה, אתה מדבר על אירועים משותפים? אנחנו, תראה, אני מנהל מרכז ערבי יהודי, ואני גם מנכ"ל שותף של הפורום להסכמה אזרחית. אני מדבר על מגיל קטן, זה לעשות פעילות משותפות, זה להיות ביחד בתוך מרכז קהילתי, זה ללמוד ביחד, זה לעשות אירועי תרבות משותפים, זה להכיר אחד את השני. אנחנו לא מכירים. מתי יש לנו הזדמנות להכיר אחד את השני? נכון. לא מכירים. וזה בדיוק הנושא של בוא ניתן את ההזדמנות להכיר. בוא נדבר רגע על הכנסת. אירוע כמו
חברת הכנסת מיכאלי מול חבר הכנסת מג'דלה. נכון, אז מה זה עושה? זה מראה את השיח. זאת אומרת, במקום דיבור, יש פה פעולה של אלימות. באמת הכנס שאנחנו נמצאים בעיצומו, הוא מראה שיש חלק נכבד בכל ההידרדרות הזאת למערכת הפוליטית, לחקיקה המפלה בכנסת, כן, שהיא באה לידי ביטוי בשיח. אותו דבר אנחנו... אבל זה לא יוצר, למשל, סיפור כמו חברת הכנסת כאן, במקרה הזה, לא יוצר לפעמים אפקט הפוך של בוא, חבר'ה, אנחנו לא רוצים לראות את הדברים האלה, אנחנו רוצים להתנהג אחרת. אבל זה לא קורה, זה הרבה יותר עמוק. יש פה גם כל החקיקה, שורת החוקים שיצאו בשנים האחרונות, שהם חוקים מפלים, הם נותנים את הכיוון, הם נותנים לגיטימציה גם לפעולות כאלה. כן? Okay. עכשיו רק אני רוצה להוסיף, כי הכנס הזה עוסק בשלושה מגזרים בעצם. תקשורת יש לה את החלק שלה גם, ולכן אנחנו גם נמצאים פה, לא רק בכנסת, כי תמיד יש את החיפוש של הכותרות היותר אלימות, היותר זועקות, okay. ויש פעילות גדולה של הרבה NGO, של הרבה ארגונים, אבל היא כמעט לא באה לידי ביטוי, היא לא מגיעה okay. לתקשורת. וגם החלק של הצלע השלישית, הצלע של האקדמיה, גם היא חשובה. יש הרבה אקדמיים שכן נמצאים במהר, אבל האקדמיה כמוסד, היא לא משתתפת, היא לא מצירה. תראה את הרבנים, כן. איך הקול שלהם נשמע, כמה אנשים יכולים להביא לכל אירוע, לכל... לעומת זאת, האקדמיה היא צריכה גם להתחיל לחשוב איך היא תורמת ככה, האליטה. איפה, כן. איפה אתה רואה את הפתרון בסופו של דבר, או את הדרך הנכונה? אני אומר בכמה תחומים. א', אני חושב שמדינת ישראל צריכה להקים רשות, לנושאים של סובלנות. מדינת ישראל היא חברה של רשות דבר. לנושאים של סובלנות. כן, לנושאים okay. של סובלנות רב תרבותי. יש משרדים, ממשלתיים במקומות אחרים בעולם. ישראל היא חברה שותפה ב-OSCE, שזה ארגון השני בגודלו באירופה, בנושא של סובלנות ורב תרבותיות ואנטגוניזם. והיא לא משקיעה כלום. קשה yeah. להיות משקיעות מאות מיליונים של יורו ודולרים. היום כל הנושא הזה נשען על נושא של ארגוני חברה אזרחית. אני חושב שצריך להקים רשות עם תקציבים גדולים, ולעבוד בכלל על השסעים בחברה הישראלית. ולא למשל תפקידים לחברים בחברה הערבית, בתפקידים בכירים למשל? שניים. נושא של ייצוג אוכלוסייה ערבית בתקשורת. אוקיי. יש אחוז אפסי, כמעט 1% או 2% בכלל ערבים בתקשורת. יש אחוז אפסי בהרבה אליטות בכלל, שמענו את זה. אני חושב שצריך להיות יותר ייצוג, ואז באמת לראות הערבי, כי גם היום כל החדשות של התקשורת, כל החדשות על האוכלוסייה הערבית היא בעצם בפן הפוליטי, בפן הכללי, בפן הביטחוני. אנחנו רוצים לראות שכתב ערבי יצא ידבר על בריאות, כתב ערבי יצא ידבר על חינוך, על דברים אחרים. או רופא ערבי יבוא לאולפן לדבר על רפואה. נכון, אבל אנחנו לא רואים את זה. זה בדיוק הנושא של הייצוג שלך, שלנו כערבים, וגם הנושא של האחוז שלנו בתוך דירקטורים ממשלתיים. כן, פתרון שלך. חייב להוסיף. יש שני אתרים חשובים שצריך לעבוד עליהם. אחד זה המוסדות להשכלה גבוהה, שזה המקום הראשון שבו יהודים וערבים באמת נפגשים במדינת ישראל. והמקום השני זה הערים המעורבות, שבמידה רבה הופכות לחזית נוספת. יש זליגה גם מהשטחים של פעילויות לתוך הערים האלה, ואלה שני המקומות שבהם... הן הופכות לחזית במקום למקום שמאחד, זה מה שאתה בדיוק. אומר. בדיוק. הן הופכות לחזית, כי נכנסים גורמים גם מהשטחים לפעמים, פעילויות, כבר ראינו ביפו את החילול של הקברים, ראינו... כן. כן, ואלה נושאים שזה עלול לגדול יותר ויותר. עוד נקודה רק אחרונה, אני חושב שצריך לעשות הרבה פרויקטים משותפים בין יהודים וערבים, אני חושב שזה יחדור לחזק את הקשר בינינו. שאני אמשיך לבקר ביפו, מבטיח לך. הזמנה עליי. תבוא גם לחיפה וגם לעכו. 100%. אני מאוד מודה לשניכם. עכשיו באולפן.